מוכנים? 3, 4. Thank you very much for the kadoches. Asher tichanu b'mitzvotav v'tzivanu le'adlik nesher chanukah. Amen. אהבת מאוד לאמא. היה לי הפסקה באמצע, ועכשיו היה לי עוד 10 שבועות. זהו, אני מחכה בקורס מ"כים עד מלחמת יום כיפור ששם נפרד. טוב. אולי אני תמיד מצב רוח. תמיד יש לו עדיין מספיק אנרגיה להכל. תמיד יש לו מספיק מקום בלב לכל אחד, לכולם.
הדרך שלו, זה... אתה מתוק.